הכל נפלא, עוד לנו מחכה. איתמר, כדי להחזיק בך אני מוכנה לבייש את עצמי מאוד. לא תחזיקי בי, את לא תחזיקי בי. מאומה גדולה, אפשר לחשוב מי יודע מה. ירד עליי הערב, אשב לי בחלום, ושוב אותו סיפור שיש לו סוף אחד. הכל מבין ידיי חומק, נשמע. אל תאשימי, אל תיישמי את עצמי. אם אין כה וכה הייתי הולך. ובקרוב יבכה פה גם תינוק. ואחריו עוד תינוק. ואחריו עוד תינוק. שמעתם סיכומות? תינוקות בריאים יבכו פה. שמעתם? מה אתם עושים במה? הגיע הזמן לישון. אם את סנטרנית. רע לי, קשה לי, מר לי. מה? אין די, עכשיו אני כבר לגמרי.